רגע שיתוף של המסך, תגידי לי שאתם רואים אותו, ונתחיל עם המצגת. מעולה, יש? אנחנו רואים אורן. יופי, מעולה, מעולה. בואי נעשה פה את המצלמה שלא תפריע לנו. טוב, אז בוקר טוב, חברים יקרים, 24/11, והשידור שכך אנחנו נרוץ איתו היום, זה באמת הולך להיות לייב, במיוחד לשיא תקופת הקורונה, כולנו ככה עוברים את התקופה הזאת, מרגישים אותה, ומה שחשוב לי שתצאו היום מהשידור הזה, זה למה דווקא היום, בלב השגרה של הקורונה, היציאה המדודה מהסגר, למה דווקא עכשיו אנחנו חייבים, חייבים, חייבים שתהיה לנו נוכחות בדיגיטל, ולמה אנחנו חייבים להזרים תנועה של לקוחות כל הזמן לעסק שלנו, אוקיי? גם אם לא פרסמתם עד היום ממומן, אנחנו גם נבין למה אנחנו חייבים כן לעבוד על ממומן, וגם אם חשבתם שבאמת צריך להשקיע מלא כסף בשביל לפרסם את העסק, אז חברים, ממש, ממש, ממש לא. אז יאללה, אז בואו נתחיל לרוץ. אז מה שאני הולך לעבור איתכם ככה בשידור, זה אנחנו הולכים לראות מהם הטעויות הקריטיות שבעלי עסקים עושים היום בשיווק בפייסבוק, אני ממש הולך לעבור איתכם טעות, ואני ממש מקווה שרובכם לא עושים את הטעויות האלה, כמי שעושה אותם אז הוא תכלס, משאיר הרבה כסף על הרצפה, ואני הולך לדבר איתכם אחרי זה, ואני רוצה ממש תשבו ותרשמו את הדברים האלה, אני הולך לעבור איתכם על מודל של 7 פעולות מיידיות, שאתם חייבים להטמיע, זה ממש איך אני בונה תוכנית שיווקית בתוך פייסבוק. חברים, הפעולות האלה אחראיות להכנסות של מעל 10 מיליון שקלים ב6 חודשים האחרונים עם עסקים שעבדתי איתם, וכן, גם בשיא תקופת הקורונה. אז אני אעשה אתכם ככה היכרות מהירה למי שעדיין לא ראה אותי, לא מכיר אותי מהרשת, לא ראה סרטונים שלי, כתבות שלי. אז אני אורן שינה, נשוי פעם שנייה, אבא ל4 מלאכים, הקטנה עופרי בת 9 חודשים. אני חי נושם את עולם השיווק והפרסום באינטרנט, עד היום כבר הוצאתי על פרסום מעל 4 מיליון שקלים, כמובן לא רק מהכיס שלי, הרוב מלקוחות, תלמידים וכולי, שיצרו מעל 52 מיליון שקלים הכנסות. אני היום יועץ שיווקי ומנהל מדיה בחברות ענק בישראל, אתם יכולים לראות פה מגוון מאוד מאוד רחב של חברות, מומחה לבניית משפחי שיווק באינטרנט, משפח שיווק למעשה ככה, אם מישהו שואל את עצמו מה זה, אז זה כל התהליך שאנחנו מעבירים את הלקוח הפוטנציאלי שלנו, אוקיי? מהרגע שהוא בכלל נחשף אלינו בפייסבוק לדוגמה, אוקיי? אם זה מפוסט לא ממומן, אם זה ממודעה ממומנת, עד שאני תופס אותו בתור ליד, את הפרטים שלו, מעביר אותו לשיחת מחירה או מיילים שמייצרים חימום, ומשם מעביר אותו למחירה, אוקיי? אז זה למעשה מה שנקרא משפך שיווקי, אני אמשיך וארחיב על זה עוד מעט בהמשך. אני מרצה היום על שיווק ופרסום ממומן בפייסבוק ובעיקר המון על כתיבה שיווקית ומנהל השקות ענק בישראל. השקות זה אומר חברות שאנחנו רצים על כל מיני קורסים ומוצרים דיגיטליים ותוכניות ליווי וכולי בהשקעה של בין 250 ל-500 אלף שח בחודש. אז חברים, אחרי ההקדמה הזאת אני רוצה שככה תרשמו לעצמכם איזשהו מהפך מחשבתי שמאוד מאוד חשוב לי שתשימו לכם מול העיניים. בעיקר היום, בתקופה הנוכחית, אוקיי, עסק שלא תהיה לו או שעדיין אין לו נוכחות בדיגיטל, הוא לא באמת קיים, בסדר? אנחנו עברנו את התקופה הזאת, בסדר? שימו לב, חצי מהעסקים הקטנים מפספסים את הדיגיטל. ולמה זה כל כך חשוב? כי בעל עסק שעדיין לא הבין, אוקיי, בעקבות ההתחזקות של הגל השני, סגרים, לא סגרים, כל התקופה האחרונה, אם אין לנו נוכחות בדיגיטל, אם אנשים לא יכולים למצוא אותנו בדיגיטל, להגיע אלינו בדיגיטל, בסדר? לא יהיה לנו קיום, בסדר? ומי שלא יעשה את זה, בוודאות לא יצליח לשרוד את תקופת הקורונה ולשרוד את עולם השיווק החדש, ובטח לא תקופות הבאות. אין מה לעשות, חברים, העולם השתנה לטוב ולרע. אז בואו נראה, תראו, קורונה, יש לכם פה היום הזדמנות מאוד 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 חזקה, כי רוב האנשים עדיין לא יפנימו אותם, בסדר? אז יכול להיות שעד היום חלקכם ירשו לעצמם ככה, להמשיך לשבת על הגדר, להתנדנד, לראות מה יהיה, מה ישתנה, מה המדינה תיתן לנו, אוקיי? בעוד שבעלי עסקים אחרים זיהו את הפוטנציאל, זיהו את ההזדמנות, חברים, עוד בתקופת הסגר הראשון, להזכיר לכם, מרץ אפריל, זה נראה כאילו זה היה לפני 5 שנים, ופרצו עם העסק שלהם בדיגיטל ויצרו סיסטם מחירות יציב, גם עכשיו בתקופת משבר, קורונה או whatever, או לא משנה עוד כל מיני תחלואות שיגיעו אלינו.
ועכשיו אני רוצה שנעבור ונבין למה השיווק בפייסבוק לא באמת עבד לכם עד היום, למי שבאמת גם בכלל משווק בפייסבוק. אז בואו נדבר ככה על שבע טעויות קריטיות של בעלי עסקים בפייסבוק, שמונעות מהם חברים להרוויח את הכסף הגדול. אז דבר ראשון זה חשיפה, אוקיי? אם אין לעסק שלכם מספיק חשיפה בפייסבוק, אוקיי? או בכלל באינטרנט, אז תכלס, אף אחד באמת לא מכיר אתכם, אז למה בכלל שיפנו אליכם? בסדר, אני רואה לא מעט עסקים שמעלים פוסטים, משקיעים, גרפיקה, כל מיני דברים כאלה, אבל תכלס, זה לא מגיע לשום מקום, אוקיי? ותכף גם נראה למה זה לא מגיע להם לשום מקום. שיווק מפה לאוזן, בסדר? אז עכשיו תראו, שיווק מפה לאוזן זה שיווק מעולה, ממש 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 מעולה, אין שיווק יותר טוב מזה, אבל זה לא יכול להיות הצינור השיווק המרכזי של העסק שלכם, אוקיי? כי עסק שיבנה את העתיד שלו רק על שיווק מפה לאוזן, מה יהיה אם בחודש הבא? לא ימליצו עליי, אוקיי? מה יהיה אם עוד שבועיים יקבל פחות המלצות, בסדר? אני רוצה שהעסק שלי ילך ויגדל ויגדל ויגדל, אני לא יכול להסתמך רק על שיווק מפה לאוזן. בניית קהלים לפרסום, אוקיי? אנחנו נדבר על זה עוד מעט ממש בהרחבה. אבל אחת הטעויות של הרבה חבר'ה שכבר כן עושים ממומן, זה אומרים, אני אגיע לכמה שיותר אנשים, ככל שאני אגיע לכמה שיותר אנשים, אז סביר להניח שאני ידוג לקוחות, אוקיי? וזו טעות, בסדר? זה ממש כמו להיכנס לאוקיינוס עם סירת משוטים, חכה, ולנסות לדוג דגים. אנחנו חייבים לדעת בדיוק, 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 איפה נמצאים הלקוחות שלנו בפייסבוק, ואיך אני מגיע אליהם ממש ברמה של פינצטה, ועוד מעט אתם ממש תקבלו את כל הכלים איך לעשות את זה. למכור בפייסבוק, נכון? הרי כולנו רוצים בסופו של דבר למכור, אוקיי? אז מי שינסה כל הזמן למכור בפייסבוק, עושה טעות. חברים, פייסבוק זאת רשת חברתית. אני לא יכול למכור, אני לא יכול לקפות את עצמי על חשבון בנייה של מערכת יחסים עם הגולשים שלי בעמוד. בסדר? זה ממש כמו שאני אלך ברחוב, יפגוש מישהי שתמצא חן בעיניי, ואני אבוא ואני אציע לה ניסויים. בסדר? סביר להניח ש-99% מהנשים יסתובבו, אולי יתנו לי איזה כף או יזמינו לי איזה ניידת על התרדה. בסדר? וזה מה שקורה כשאנחנו מנסים מיידית למכור בפייסבוק. אנחנו חייבים ליצור מערכת יחסים. אוקיי? אנחנו עוד מעט ניכנס ונראה איך אני יוצר את אותה מערכת יחסים. בסדר? אבל אנחנו לא יכולים שהעמודים שלנו כל הזמן ינסו למכור ומבצעים והנחות, זה לא עובד ככה. טעות הבאה, אינטואיציה. עכשיו תראו, אינטואיציה זה דבר מעולה בחיים. מי שמצליח ככה לנהל את החיים שלו לפי אינטואיציה, מצליח להרגיש את עצמו וכולי, מעולה. חברים, בשיווק, אינטואיציה לא עובד, בסדר? אנחנו חייבים לקבל ידע, אנחנו חייבים שיהיה לנו את הכלים, איך אני בודק, איך אני מודד, בסדר? אנחנו מדברים פה המון על פסיכולוגיה, המון על טריגרים, המון על איך אני באמת נוגע בקהל המטרה שלי, ואין פה אינטואיציות, יש פה חוקים מאוד מאוד ברורים, וזה המפתח להצלחה. אז זאת עוד טעות, אם מישהו בונה את השיווק שלו באינטואיציה, זאת טעות. שש, להסתמך על מומחה חיצוני. אוקיי, אני שומע יותר ויותר בעלי עסקים שלוקחים מישהו חיצוני שיעשה עבורם את העבודה. אני בטוח שחלקכם כבר נחוויתם עם זה, אוקיי? ומקבלים המון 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 הבטחות, אבל מה קורה לגבי תוצאות, בסדר? תראו, היום משווק חיצוני בממוצע לוקח את ה-1,500 שקלים בחודש, אנחנו מדברים על 18,000 שקלים בשנה, אוקיי? ונותן המון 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 הבטחות. חלק מצליחים, חלק לא. השאלה היא, קודם כל, אם יש לנו היום את הכסף לשים את ה-1,500, 2,000 שקלים למשווק שאנחנו עדיין לא בטוחים בתוצאות שלו, או שאני מעדיף לקבל את הידע, לעשות את זה בעצמי, או לתת לאחד העובדים שלי לנהל לי את זה, בסדר? אחרי שהוא מקבל את הידע, לחסוך את ה-18,000 שקלים האלה ולשים אותם בעצמי בממומן. שימו לב, שיחת וואטסאפ שהייתה לי לא מזמן, אוקיי? שרפתי עשרות אלפי שקלים על הבטחות, קמפיינים שזרקתי כסף לפח. עכשיו, אני לא אומר שכל עסק צריך לעשות את זה בעצמו, לא. אבל אני אומר שאני חייב שגם אם אני לוקח מישהו חיצוני לעשות את זה עבורי, אני חייב לדעת לנהל אותו, אני חייב לדעת איזה כלים יש לי בשביל לבדוק מה הוא עושה. בסדר? אני לא יכול לקבל רק דוחות ועניינים ויגיד, כן, קיבלת מלא חשיפות, מלא קליק, אבל איפה הכסף?
אז הנה, עוד הפעם שמתי לכם את השקופית הזאת גם בגדול, אוקיי? אז באמת, תשימו לב טוב טוב, אם לקחתם איזשהו מומחה שיווקי שגובה את ה-18,000 שקלים בשנה, אנחנו חייבים לדעת לנהל אותו כמו שצריך. ושבע, שיווק אורגני. אם מישהו שואל את עצמו ככה, מה זה שיווק אורגני? אז זה כל הפעולות שאני עושה בפייסבוק או בכלל באינטרנט, אוקיי? שלא עולה לי כסף. עכשיו תראו, שיווק אורגני זה סבבה. הבעיה היא שעוד פעם, עסק שרוצה להתפתח, לא יכול להזין את עצמו משיווק אורגני, כי אין לנו שליטה על השיווק האורגני. בסדר? אם לפני 4-5 שנים, אם היה לכם, לא יודע מה, 1,000 אוהדים בעמוד העסקי שלכם, הייתם מעלים פוסט, בערך 600, 700, 800 איש היו רואים את הפוסט שלכם. היום אם יש לכם 1,000 אוהדים בעמוד העסקי ואתם מעלים פוסט, אולי 30 איש, אולי 40 איש בסך הכל רואים את זה, אוקיי? אז חברים, עסק שרוצה להצליח, עסק שרוצה לגדול בצורה מסיבית, חייב לדעת שהוא צריך לשים כסף על פרסום ממומן. אנחנו גם נחסוך המון זמן, אוקיי? נגיע לקהלים מאוד מאוד מדויקים, ותכף נראה כמה סוגי קהלים מאוד מאוד מדויקים, אוקיי? ונראה את הכסף הגדול בסופו של דבר. בסדר? אז בבקשה, אל תבזבזו את הזמן שלכם על שיווק אורגני. בסדר? אוקיי, אז שימו לב טוב. אני רוצה להיות קודם כל בטוח שאחרי השידור של היום, אף אחד פה יותר לא הולך לעצום את העיניים שלו מתהליכי השיווק של הביזנס שלו, ולהפנים כמה שיותר מהר. חברים, יש פה היום חלון הזדמנויות קצר, בסדר? לבסס את העסק שלכם בדיגיטל, ולהכניס כסף לעסק כבר בקרוב, בסדר? אנחנו עוד מעט נראה גם שזה ממש לא משנה רמת הידע שלכם כרגע. יאללה, מוכנים לקחת את זה לשלב הבא? יס, יס. אז בואו ניכנס למודל, בסדר? אני רוצה אתכם עכשיו ככה חדים, מבחינתי אם יש לכם כלי כתיבה או כל מיני דברים כאלה, תעברו על הדברים, אוקיי? אני הולך לעבור אתכם עכשיו על מודל של שבע פעולות שחשוב לי מאוד שתתחילו ליישם בעסק שלכם. מי שהולך לעשות את זה, אוקיי? ומי שאחר כך יבחר גם להצטרף אלינו ולעשות את זה ביחד, אז אדרבה, אוקיי? אבל המודל הזה הולך להביא אתכם להצלחה ודאית. בסדר? אני רץ עם המודל הזה כבר לא מעט זמן, עם לא מעט תלמידים שלי, לא מעט לקוחות שלי, וזה עובד, אוקיי? ומה שיפה במודל הזה, שהוא לא תלוי בשום סגר, בשום קורונה או בשום דבר, לא יודע מה שיבוא לנו בדרך. אז בואו נראה ממה זה מורכב. אז אנחנו הולכים עכשיו לדבר על המרכיבים של אסטרטגיה שיווקית ברורה ומדויקת. אנחנו הולכים לדבר על עמוד עסקי, אוקיי? איך נראה עמוד עסקי שבאמת מתוחזק, באמת איכותי. איך בונים קהילה ומטפחים אותה? זה אחד הדברים המאוד מאוד חשובים בשלב הזה של לקוח מחליט אם אני הולך לקנות או לא הולך לקנות, וממי אני הולך לקנות, אוקיי? מה שנקרא בגדול בלשון העם, שירות לקוחות, אוקיי? קהלי יעד, זה מה שנקרא המנוע של הפרארי של פייסבוק, אוקיי? איפה נמצאים הקהלים שלנו, איך אני בכלל מגיע אליהם, ואיך אני בונה אסטרטגיית פרסום נכונה עם קהלי מטרה מדויקים, בסדר? אנחנו יכולים לדבר על תמונות, למה חשוב לבחור תמונות ואיזה תמונות אני חייב להשתמש ועם איזה תמונות אסור לי להשתמש, אוקיי? וכתיבה מניעה לפעולה, בסדר? מה, איזה כללים חייבים להיות בכל פוסט שלכם או בכל מודעה שלכם שרוצה להניע את הגולש להתקדם לאיזשהו שלב אחד קדימה? אחרי זה, אחרי שהכל מוכן לי כבר, אני רוצה להיכנס לעולם של הפרסום הממומן. אני חייב לדעת איזו אסטרטגיה פרסום אני הולך לבחור, אוקיי? כי אם אני אבחר אסטרטגיה פרסום לא נכונה, אני תכלס, זורק כסף על הרצפה, ופייסבוק אוהב לקחת כסף, ואנחנו לא רוצים לזרוק את הכסף. והדבר האחרון, איך אני מקבל מפייסבוק שליטה, בקרה ושיפור, בסדר? חברים, פה נמצא הכסף הגדול. בסדר? מי שיעשה את הסעיף הזה, אחרי שכמובן הוא עשה את כל הסעיפים לפני זה, בסדר? יכול בקלות פה להכפיל, לשלש ולרבע את ההכנסות שלו מקמפיינים בפייסבוק. בסדר? הבטחה גדולה, אתכם אנחנו נראה כמה שהיא פשוטה. אז יאללה, בואו נתחיל להיכנס לשלושה מרכיבי חובה בכל עמוד עסקי. אז חברים, אני רוצה שבכל עמוד עסקי שלכם מהיום ואילך, אתם מתרכזים בשלושה דברים. תוכן וערך, אוקיי? הוכחות חברתיות וסיפורים אישיים. שלושה דברים, בואו נצלול פנימה.
תוכן וערך. תראו, ככל שתיתנו תוכן, ככל שתיתנו ערך לגולשים בעמוד העסקי שלכם, הם קודם כל יכבדו אתכם יותר, הם יתפסו אתכם כמובילי דעת קהל בתחום שלכם. בסדר? כל אחד ואחת מכם יכול לייצר בלי סוף תכנים, שלכם זה נראה כזה ברור, הקהל שלכם לא מבין את הכללים האלה. בסדר? אם זה סוגי זהב, ומה ההבדל בין 14 ל-18, ומה זה זהב אדום, ומה זה יעלום, ומה זה פלורסנטיות, ומה זה קרת, וכל הדברים האלה שלכם הם נראים אולי ברורים, בעולם התכשיטים, ומחירים, וקרתים, ומשקלים, וכל הדברים האלה, אבני חן למי שמתעסק איתם. לקהל שלכם זה לא ברור, אוקיי? תנו להם כל מיני דברים. מה שנקרא, תאכילו אותם בידע. תנו להם ערך. מה שיקרה, הם יתחילו לצרוך את זה. הם יתחילו לעקוב אחריכם. הם יבינו, בסדר, שאתם נותנים להם הרבה מעבר לרק מבצעים, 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 בואו תקנו. אם אתם מסוגלים לעשות את זה בווידאו, אוקיי, צילומים, אוקיי, כל מיני וידאוים קצרים, זה יכול להיות 30 שניות, זה יכול להיות דקה. בסדר? זה יעבוד לכם פצצה, ועוד אנחנו נראה גם איזה מטעמים אני אחר כך יכול לעשות מאותם וידאוים כאלה. הוכחות חברתיות. חבר'ה, אתם רואים את המצגת או שהיא תקועה לכם? לא הבנתי. המצגת לא זזה? בואו שנייה רגע נראה. אור, את נמצאת איתנו? שנייה חברים, אני רק רוצה לראות. מוזר, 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 שנייה רגע. שנייה רגע, תמר, תתקשרי רגע לאור, שאנחנו נראה. שנייה חברים, סורי על זה, קחי. דברי איתה רגע, תגידי לשם שום המצגת תקועה. אוקיי, אז עד שאנחנו נשחרר את המצגת, תכף אנחנו נראה, אם מישהו ככה רוצה לשאול שאלה בצ'אט, אז אנחנו גם איתכם פה כמובן בצ'אט, אוקיי? אז אפשר ככה גם לשאול שאלות בצ'אט, אם לא, אז אני ככה אולי אמשיך אפילו. המצגת, מה שאני מראה לכם תכלס, זה באמת תמונות של מה שאני מדבר, אוקיי? וכל מה שאני מדבר, אז הכל כמובן כתוב גם, בסדר? אז בואו נמשיך ככה על ההוכחות חברתיות, בסדר? אז קודם כל, בהוכחות החברתיות, מה שמאוד חשוב שמה, זה שאנחנו הרי, מן הסתם, אנשים נמצאים בפייסבוק, הם לא נכנסים לפייסבוק בשביל לקנות, בסדר? וגם כשאנחנו כבר רוצים לקנות משהו, מאוד מאוד חשוב שאנשים יראו שאנשים כבר קנו מאיתנו, אוקיי? אתה מדבר ממוקד, סבבה, תודה, תודה על הפידבקים. אז תחשבו בפעם האחרונה שהזמנתם למשל תור למסעדה, מקום למסעדה, קניתם איזשהו משהו, רציתם לנסוע לחופשה או כל דבר כזה נוסף, בסדר? חיפשתם אנשים שכבר עשו את זה, בסדר? חיפשתם כבר אנשים שממליצים, אנשים שכבר קנו, אנשים שכבר עשו, וזה בדיוק מה שאני רוצה שגם יהיה בדפים העסקיים שלכם, בסדר? אני רוצה שמכרתם למישהו תכשיט, יעלום, טבעת, לא יודע מה, כל מה שאתם מתעסקים איתו, אני רוצה שאנשים ימליצו עליכם, בסדר? יש לכם את הרובריקה של המלצות, ביקורות. הייתם בפגישה, באו אליכם לחנות, באו אליכם לסטודיו, באו אליכם למפעל, לא משנה איפה שבאו אליכם, יצאתם לפגישה, קחו תמונה, תצלמו, תעלו. אני רוצה שאנשים שנכנסים אליכם, מעבר לתכנים, מעבר לדברים שהם מקבלים מכם כל הזמן, הם גם יראו כל הזמן הוכחות חברתיות, לקוחות ממליצים, עבודות, פגישות, מחירות, אוקיי? אז חברים, הוכחות חברתיות זה מאוד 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 חשוב, ועוד משהו שמאוד מאוד חשוב זה סיפורים אישיים, בסדר? אתם יכולים לא פעם אחת לקחת כל מיני סיטואציות שאתם עוברים במהלך היום, בסדר? ולבנות מהם איזשהו סיפור אישי שמחבר אתכם לעסק, בסדר? תעני רגע לאור. בסדר? זה משהו שאתם יכולים לחבר את זה לעסק. אם הייתם רואים כרגע את המצגת, אז באמת שיתפתי שלושה פוסטים שאלתי, בסדר? פוסט אחד שאני נמצא בבאולינג עם אמא שלי והילדים, ואני משחק, ותוך כדי משחק, ככה אני מזהה ש
הרבה בעלי עסקים הם כמו שחקני באולינג, בסדר? יש את אלה שזורקים פעמיים ומתייאשים, יש את אלה שזורקים וזורקים עד שמצליחים, ויש את אלה שכבר הצליחו ורוצים מה שנקרא להיות מקצוענים. שנייה רגע. אוקיי, okay, יש לי למשל עוד פוסט של, מה היא אומרת? שאני אתנתק רגע ואתחבר מחדש. שאני אתנתק ואתחבר מחדש. שנייה רגע. leave meeting. signed and leave. אוקיי, חזרתי, בואו אני אשתף שוב את המצגת, תגידו לי אם אתם עכשיו רואים את המצגת שלי. עכשיו רואים את המצגת? כן? יופי, מעולה, מעולה, מעולה. בסדר גמור, אז יאללה, אז היינו פה, אז הנה אמרתי לכם, יש תמונה של הבאולינג, הייתה תקופה ככה שהמון היו מגיבים על כל מיני פרסומים של שקרן, נוכלים וזה, לקחתי, עשיתי מזה פוסט, אוקיי? קמתי בשש בבוקר, יושב במרפסת, משתף את האנשים. חברים, תשתפו את האנשים, בסדר? לא יודע מה, ישבתי בבית קפה ושמעתי זוג שמדבר על זה שהוא רוצה להפתיע את הזה בתכשיט, ותמצאו כל הזמן את הדברים האלה, בסדר? אם אני אראה לכם פה, למשל, אחד ההשקות שעשינו, בסדר? לקחנו פה פוסט, שיתפנו סיפור אמיתי של בחור שקם בבוקר ולקח הלוואה ולא יצא והבנק התקשר אליו. שימו לב, 116 תגובות, 203 שיתופים, כמעט 1,000 לייקים, עוד לפני שעשינו פוסט ממומן בכלל. בסדר? אז אם אני עושה שנייה חזרה, אוקיי? תוכן וערך, זה מה שהראיתי לכם מקודם, המון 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 סרטונים בעמוד העסקי, בסדר? הוכחות חברתיות. המלצות של אנשים, הייתי בפגישה באוטברן, הייתי בפגישה בטאבולה, ככה לבעלי עסקים שבאמת מריצים המון חומרים, סדנה שעשיתי, אנשים שכתבו לי, תלמידים שלי בתוכנית ליווי שלי, אוקיי? שממש על יוזמתם הלכו והחליטו שהם מפרגנים ומספרים לכולם כמה התוכנית של אורן תרמה להם וכמה זה עזר להם וכמה זה קידם להם את העסק והכפיל להם את העסק וכולי, בסדר? וכמו שאמרנו, סיפורים אישיים. הלאה, בניית מערכת יחסים עם האוהדים שלנו בעמוד. חברים, זה מאוד מאוד חשוב, תהיו שמה, תהיו עבור האוהדים שלכם, הם שואלים אתכם שאלות כמה שיותר מהר לענות להם, בסדר? איפה ממוקם העסק? זה מעניין אותי, ראיתי את הפרסום שלכם, איכן ממוקמת החנות, אלפי תודות שחזרתם אליי, עודה לקבלת הצעה על ערכת חתנים, איפה, אוקיי? ככל שתהיו שמה, ככל שתענו להם, ככל שתהיו אינטואיט, מה שנקרא יחד עם האוהדים שלכם, הם יעריכו אתכם, כי ברגע האמת, כשהם החליטו להוציא את כרטיס האשראי, הם יעדיפו אתכם, נתתם להם ערך, התייחסתם אליהם, שיתפתם אותם לדברים אישיים, עניתם להם לדברים, בסדר? ראו המון, המון הוכחות חברתיות שדווקא אתם העסקים שהם רוצים לקנות מהם, זה שלכם, בסדר? זה שלכם, בהבטחה. יאללה, בואו נדבר על הקהל יעד שלנו, אז תראו. אחד הדברים שמאוד מאוד חשוב וקריטי, לפני שאני בונה בכלל פרסום ממומן בפייסבוק, הוא להבין מי הקהל שאני רוצה להגיע אליו, בסדר? זה קריטי, ככל שתעשו את זה מדויק יותר, אתם תגיעו לכתיבה שיווקית הכי טובה ומדויקת שיש. תראו, יכול להיות שהמוצר שלכם מתאים גם לגברים מבוגרים, גם לנשים מבוגרות, גם לחבר'ה צעירים וגם לבחורות צעירות, אוקיי? כל אחד מהם אבל יקנה אותו ממקום אחר. יכול להיות שהמוצר שלכם מתאים לאנשים שגרים בעיר, אנשים שגרים מחוץ לעיר, בכל מיני שכונות, או אנשים שגרים בקיבוץ ומושב. המדינה שלנו קטנה, אנשים אבל מתחלקים לאנשים שונים, בסדר? גם פה יכול להיות שאנחנו צריכים לדבר אחרת לאותם אנשים. האם אני פונה לאנשים שרווקים, אנשים שהם בסטטוס של מערכת יחסים כלשהי, או הורים לילדים, בסדר? כל אחד מהם, הטריגר לקנות, יבוא ממקום אחר, כי הוא נמצא בסטייט אוף מיינד שונה בחיים שלו,
אני לא יכול לדבר לכולם באותה שפה, אוקיי? מה תחומי העניין שלהם? יכול להיות שהם אוהבים טניס, כדורגל, קמפינג, קניות, אופנה, קריאה. הרבה פעמים דווקא התחומי עניין שלהם, ועוד מה אנחנו נראה כשאני בונה קהל, דווקא הקהל, התחומי עניין הם מה שידייקו את הקהל שלכם. אני מבחינתי רוצה שתכירו את הקהל שלכם עד כמה שאפשר, כי ככל שתכירו אותו יותר, בסופו של דבר אתם תגיעו אליו במדויק ותפעילו עליו את הטריגרים לרכישה, אוקיי? אז בואו נראה איזה סוגי קהלים פייסבוק באמת הולך לתת לכם במתנה, למי שהולך לעשות קמפיין ממומן, בשביל להגיע ולפרסם. אז דבר ראשון, אתר. לכל מי שיש אתר או דפי נחיתה, זה נכס, אוקיי? שימו לב, יכול להיות שיש לי אתר שמוכר תכשיטים, אני יכול לשים קוד של פייסבוק בתוך האתר שלי, וכל מי שביקר באתר שלי, אני יכול ממש לצבוע את הקהל הזה, לקחת אותו, להכניס לי אותו לתוך מודעה ממומנת, ובום, לשים לו פרסום. אוקיי? מישהו היה אצלי באתר, התעניין בטבעת הספציפית הזאת. אני יודע לקחת ולתת לו מודעה בול לטבעת הזאת, אוקיי? קבל ממני $100 הנחה על כל האתר שלי עם התמונה של הטבעת הזאת, אוקיי? תבינו כמה הפרסום שלי יכול להיות פה מדויק, אוקיי? העליתם סרטונים, בסדר? זוכרים אמרנו בפעם, בשלב הראשון, בואו ניתן להם ערך, בואו ניתן להם ידע, העלינו סרטונים. אני יכול לבוא לפייסבוק ולהגיד לו, תקשיב, קח את הסרטון הראשון, קח את השני, קח את השלישי, כל מי שצפה בו, לפחות 25%, אוקיי? שזה מספיק זמן בשביל לצפות, אני רוצה להעלות לו כרגע מודעה ממומנת, בסדר? אם אנחנו מדברים מקודם על עולם הדייטים, כל אינטראקציה שהגולש עובר עם העמוד שלכם, סרטון ראשון, סרטון שני, סרטון שלישי, זה כמו עוד דייט, בסדר? יצאנו לסרט, יצאנו למסעדה, יצאנו, לא יודע מה, נסענו לסוף שבוע, שלב הבא הלכנו להכיר את ההורים שלה, בסדר? כל אינטראקציה שלכם זה עוד דייט. אני יכול לאסוף את האנשים האלה ובום, לשלוח להם עכשיו הצעה מדויקת, בסדר? הם רוצים להתחתן, בסדר? בואו נחשוב, מה האנשים שרוצים להתחתן מעניין אותם כרגע? אני יכול לתת להם כל מיני דברים, הרי בסופו של דבר אני רוצה למכור להם או טבעת אירוסין לדוגמה, או טבעת נישואין, בסדר? בואו נראה מה מעניין אותם, בואו ניתן להם כל מיני רעיונות, בואו ניתן להם כל מיני דברים, בואו ניתן להם אולי איזשהו מדריך חינם, איך לבחור את היעלום, איך לבחור אפילו, אתם יודעים, בואו נצא מהקופסה. איך תעשה את הצעת הנישואים המפוצצת, בסדר? איך היא לעולם לא תגיד לך לא. כל מיני דברים כאלה, אפשר לפתח את זה ביחד בהמשך. דף הפייסבוק שלכם, אוקיי? אני יכול להריץ מודעה בפייסבוק, אוקיי? ושימו לב, המודעה הזאת היא קיבלה 711 comments, תגובות, 25 שיתופים, 103,000 צפיות, אוקיי? אני יכול לקחת את הקהל הזה, ובום, להביא אותו כרגע, לרחוש ממני דבר מסוים, בסדר? זה כבר לא קהל שגלש במקרה, הוא כבר מכיר את המותג שלי, הוא מכיר כבר את התכשיטים שלי, הוא כבר ראה דברים שלי, בסדר? השלב הבא זה יאללה, בוא נתקדם, הנה, best deal for you, just for now, אוקיי? אותו כנל אינסטגרם, בסדר? בתחום שלכם אינסטגרם יכול להיות מאוד מאוד חזק, אני יכול לבנות קהל מכל מי שביקר בפרופיל שלי מאינסטגרם, מי שהראה מעורבות, מי ששלח לי הודעה, כל האנשים האלה, בוא נבנה מהם קהל, ונשלח להם פרסום ממומן. אתם שמים לב אבל שאנחנו חייבים לעבוד בפרסום ממומן, ואנחנו לא מדברים פה על עשרות אלפי שקלים, בסדר? בואו תתחילו עם 200 שקלים בחודש, 500 שקלים בחודש, בואו נתחיל לראות שזה מביא לנו תנועה, אחר כך נעלה לאט לאט בצורה מבוקרת. עוד דבר, אני יכול היום לנצל את פייסבוק ולהגיד לו, תשמע פייסבוק, חבר טוב שלי. אני רוצה שכל מי שביקר אצלי באתר, אתה יודע מי הם, נכון? קח את האנשים האלה, תנתח אותם, תמצא מה משותף להם, ותחפש לי עכשיו בתוך פייסבוק ישראל, או מי שרוצה לשווה גם בחול, עד רבה, אנחנו עושים גם שיווק בחול, אוקיי? תחפש לי אנשים שמאוד מאוד מאוד דומים להם. בסדר? זה נראה בדיוק ככה. יש לי פה אנשים שביקרו אצלי באתר, פייסבוק לוקח, מנתח אותם ונותן לי אנשים שמאוד מאוד דומים לאנשים האלה, בום,
בוא נשלח להם עכשיו גם כן מודעה מדויקת. למה? כי פייס, אני יודע שהקהל הגדול הזה מתעניין, למשל, בתכשיטים מזהב עם משובצים באבני חן. אוקיי? וקהל נוסף, שזה הקהל הכי שגרתי בפייסבוק, זה מה שנקרא קהל שמור. למשל, אני עכשיו עסק חדש, או גם אם אני לא עסק חדש, אנחנו תמיד עובדים מזה. אוקיי? אני רוצה להיות מסוגל לבנות קהל, גם אם אין לי אתר, גם עדיין אם עוד לא ראו דברים שלי. אז בואו נניח לצורך הדוגמה, אני רוצה לבנות קהל של נשים שיש להם כסף, שאוהבות יעלומים וגרות 5 קילומטר מסביב למתחם הבורסה. בסדר? אני יכול לשים אותם גם באיפה שאני רוצה. אני יכול גם לשים גרות בצפון תל אביב, בסביון, ברשפון, בקיסריה, whatever, אתם תחליטו. שימו לב, עד כמה זה מדויק, אני יכול לשים רדיוס של 5 קילומטר מסביב לבורסת, מסביב לבורסה, להגיד שאני מחפש נשים בגילי 30-65, רק נשים, שימו לב, אוהבות זהב, אוהבות יעלומים, ודבר נוסף, הן גם חייבות להיות קונים מעורבים וקונות באינטרנט. קונים מעורבים זה אומר, שימו לב, שפייסבוק יודע שהקהל הזה, בשבוע האחרון לחץ על כפתור קנייה בפייסבוק. בסדר? זאת אומרת, בניתי פה 130 נשים שגרות 5 קילומטר מסביב למתחם הבורסה, שאוהבות זהב, אוהבות יהלומים, קונות באינטרנט ולחצו על כפתור קנייה בשבוע האחרון. אתם מבינים עד כמה המערכת הזאת יכולה להיות מדויקת עבורכם? יש פה מעל 800 אלף ערכים שאני יכול ממש לחתוך אותם ולבנות מהם קהל מטרה. תמונות. שימו לב, אני רוצה שהתמונות שאתם תבחרו בפייסבוק לא יגרמו לאנשים לראות ולהגיד פרסומת. בסדר? לאיזה מודעה הייתם מתחברים יותר לדיאטה? לאותו דוגמן או דוגמנית, אוקיי? או לאותו בחור או בחורה שבאמת נראים מה שנקרא אחד העם. למי הייתם מתחברים יותר בקמפיין לדוגמה להצלחה אישית או עסקית? לאותו אחד שנוסע בפרארי ואומר, בזכות התוכנית הזאת אני נוסע בפרארי, או לאותו אחד שאומר, בזכות התוכנית האישית שעשיתי, אני מוציא את הבן שלי פעם בשבוע מוקדם מהבית ספר או מהגן, והולך איתו לים. לאיזה קמפיין הייתם מתחברים יותר להעצמה לילדים? לאותה משפחה אמריקאית עם החיוך של השיניים הלבנות והצי דקל, או לבאמת ילדים שנמצאים כרגע באיזושהי סדנה עם ילדים. בסדר? אז קראתי לזה תמונות מכוערות במרכאות, כי זה לא באמת תמונות מכוערות, אני באמת רוצה שהתמונות שלכם תהיו באיכות מעולה. אוקיי? כמו שראיתם פה, התמונות שאני בחרתי פה, בסדר? הן תמונות באיכות מעולה. בסדר? אנחנו לא משחקים פה עם תמונות לא באיכות מעולה, אבל מצד שני אני לא רוצה שתבחרו תמונות שמשדרות פרסומת. בסדר? תמונות שמשדרות פרסומת זה כל התמונות האלה שיש שם עם כל מיני בנרים של 50% הנחה, 20% הנחה, תקנו היום. אני רוצה תמונות שהגולשת בעיקר עוברת, מסתכלת, וואו, איזה יופי, וואו, איזה מגניב. בסדר? זה לא משהו שמדליק לה בראש, בום, פרסומת, מחירה. כתיבה מניעה לפעולה. תראו, הטעות הכי גדולה של מפרסמים היא שאנחנו יוצאים מנקודת הנחה שהגולש מבין מה אנחנו רוצים. חברים, הגולשים חשופים היום למאות אם לא לאלפי מודעות ביום, אם זה במודע ואם זה מה שנקרא פרסומות סמויות, רדיו, טלוויזיה, שלטי חוצות, רשתות חברתיות, כל דבר שיש, בסדר? אנחנו רוצים להכיל אותם בכפית, להגיד להם, חברים, מה אנחנו רוצים שהם יעשו בכלל? אז קודם כל, יש 4 כללים, אם אתם רוצים שהפוסטים שלכם יתחילו מה שנקרא להניע לפעולה. אחד, הם חייבים להיות רלוונטיים לקהל המטרה. נכון? דיברנו על זה בהרחבה על בנייה של קהל יעד, בסדר? מחקר לקוח. הם חייבות ליצור סקרנות ורצון מצד הגולש לקבל מידע נוסף. הם חייבות להציף איזשהו בעיה ולתת איזשהו פתרון. וקריאה לפעולה, תגידו להם מה אתם רוצים שהם יעשו. אתם רוצים שהם ישתפו? תגידו להם. אתם רוצים שהם ילחצו על קישור? תגידו להם. אוקיי? בואו נראה דוגמה. מצד ימין, מבצע, 20% הנחה על השרשרת החדשה שלנו, התקשרו עכשיו, בסדר? אוקיי, כמה באמת התקשרו? אבל אם הם רואים את הפרסומת, בפעם הבאה שתרכשי לעצמך תכשיט חדש, כבר לא תצטרכי להתאמץ להראות אותו. כשתיכנסי לחדר, אף אחד כבר לא יפספס אותך או אותו.
תחצי כאן עכשיו ותתחדשי. אתם שמים לב את ההבדל בין שתי המודעות, בסדר? המודעה השמאלית הכחולה מדברת כבר לרגש, מדברת על תועלת, אוקיי? יוצרת סקרנות, מה זה אותו תכשיט שכולם יסתכלו עליו, אוקיי? ומניעה לפעולה, בואי תלחצי ותתחדשי, אוקיי? השלב הבא, בנינו כבר קהל, בנינו את הקופי, בנינו את התמונה, הכל מוכן לנו, עכשיו אני צריך לבחור איזה קמפיין אני הולך לעשות בפייסבוק. חברים, מערכת הפרסום של פייסבוק היא לא לוח אימורים, בסדר? אני חייב לדעת מה המטרה השיווקית שלי. האם המטרה השיווקית שלי היא כרגע ליצור מעורבות בפוסטים? אני אבחר פוסט מעורבות. האם המטרה שלי היא לקדם וידאו ולקבל המון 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 צפיות? אני אבחר צפיות בסרטון. למה? כי אני רוצה ליצור קהל מהאנשים האלה, זוכרים? האם המטרה שלי היא להוציא אותם מפייסבוק ולהביא אותם לאתר שלי? אני אעשה קמפיין תנועה. האם המטרה שלי היא בכלל לעשות מחירה ישירה? אני אעשה קמפיין אמרות. בסדר? זאת אומרת, לכל סוג של קמפיין יש מטרה, ומי שיבחר מטרה לא נכונה, הוא זורק כסף, כי האלגוריתם של פייסבוק, המערכת מאחורי הקמפיינים האלה, לא רק שהיא לא תעזור לו, היא תביא לו תוצאות שהוא לא רוצה, ואנחנו סתם נבזבז כסף. והשלב האחרון, חברים, שליטה, בקרה ושיפור מתמיד, זה לא יותר מחמש דקות עבודה ביום, ופה נמצא הכסף שלכם, בסדר? שלוש לחיצות על ממשק הפרסום, פירוט, הצגה, גיל או מין לדוגמה, ובואו נראה מה קרה. זוכרים את הקמפיין, את הקהל יעד שבנינו למשל לנשים שגרות מסביב למתחם הבורסה, אורות זהב, אורות יהלומים, שימו לב מה קרה שם. הצעירות, 25 עד 34, ארבעה רמזי מכירה, כל ליד, כל מישהי שהשאירה לי פרטים שרוצה להתעניין, 22 שקלים. אבל שימו לב מה קרה בגיל המבוגר יותר. הבאתי 9 פניות או 12, אוקיי? במחיר של 6.40. אוקיי, זאת אומרת, אני יכול בגיל המבוגר יותר כרגע לצמצם את החלק הצעיר יותר וכבר לקבל פי שלוש יותר הזמנות, פי שלוש יותר לידים שמתעניינים, אוקיי? תחשבו אתם עם עצמכם כרגע, אוקיי? אם היום הייתם מסוגלים בעזרת דוח פשוט וקמפיין לא מורכב לקבל פי שלוש יותר מתעניינים במוצרים שלכם, האם הייתם יכולים לפחות להכפיל את ההכנסות שלכם? אני בטוח שכן, אוקיי? בתנאי שאתם יודעים כמובן את העבודה שלכם ויודעים למכור, זה כבר אנחנו נשאיר לשלב אחר. הלאה, אותו דבר יכולנו לעשות קמפיין לגברים ולנשים, אני גם פה רואה, יש לי פי 1.5 יותר עלויות להביא את זה מנשים לגברים. אני יכול להשוות בין מודעות שעשיתי, כי אנחנו תמיד נעשה A-B טסטינג של מודעות, אני אף פעם לא יעלה עם מודעה אחת. אני אעלה עם תמונות שונות, אני אעלה עם כיתוב שונה, ואני יכול גם פה לגלות שאני מקבל כמעט פי שלוש יותר תוצאות, אוקיי? אז עוד הפעם, אני אסגור מודעה, אני יעלה כסף במודעה, שימו לב, 179 פניות ו-13.40 מול 3 פניות בכמעט 35 שקלים, אוקיי? אז לא מספיק שבניתי קמפיין, אנחנו חייבים להיכנס, ושימו לב, אנחנו מדברים בסך הכל על 3 לחיצות כפתור, ואנחנו יכולים לראות שינויים בגיל, במין, אנחנו יכולים לראות גיל ומין, אני יכול לראות לפי שעות ביום, יש פה המון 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 פרמטרים מאוד מאוד פשוטים בלחיצת כפתור, שאנחנו יכולים לקבל אותם, אוקיי? אז אם אני אעבור במהירות על השבע כללים שעברנו, אוקיי? אז היה לנו עמוד פייסבוק עסקי מתוחזק ואיכותי, אוקיי? בניית קהילה וטיפוח של הקהילה, קהלי יעד ממוקדים ומדויקים, מחקר לקוח, אני חייב לדעת מי הלקוח המדויק שלי, איך אני בוחר תמונות, איך אני עושה כתיבה שבאמת באמת מניעה לפעולה ולא סתם נראה כמו כולם, איך אני בוחר את האסטרטגיית הפרסום המדויקת ביותר עבור המטרה השיווקית שלי, ואיך אני מקבל את אותה שליטה ובקרה ומכפיל ומשלש אפילו מרבע את ההכנסות שלי בכמה לחיצות כף טוב. אוקיי? תמרה מהצוות שלי פה איתכם, אז אם יש ככה שאלות וכולי, אז בכיף אתם יכולים לשאול. אז חברים, בואו נעשה רגע סיכום. כשאתם בונים מכונת שיווק שמורכבת מהבנה מדויקת, מי הלקוח שאליו אתם רוצים להגיע, מה הוא רוצה, מה המסר המדויק והתמונות שיכולות להפעיל אצלו את הטריגרים לרכישה, אתם למעשה בונים קודם כל אמון, יוצרים קהילה ומכפילים את הרווחים שלכם בעסק בעזרת פייסבוק. חברים, זאת מעשה מכונת שיווק שהולכת לעשות את החיים שלכם
הרבה יותר קלים, הרבה יותר רגועים, מאושרים בעין, ולדעתי לא פחות חשוב, מאושרים באלף. אוקיי, עכשיו תראו, ברור לכם שאני לא יכול, הייתי לחסות את כל מה שאתם צריכים בהרצאה של 45 דקות פלוס תקלונת קטנה, ובאמת לעזור לכם להכפיל את ההכנסות בעסק שלכם בשעה. אוקיי? וגם לא בהדרכה, אם היינו מתפגשים ליום שלם, אתם באמת צריכים הרבה יותר מזה. בגלל זה בניתי לכם גם פתרון שאתם יכולים לקבל ממני את הכל, אוקיי? ועכשיו אני רוצה באמת להראות לכם איך גם אתם יכולים מהיום להפוך את פייסבוק למכונה של לקוחות והכנסות בביזנס שלכם. בעיקר עכשיו, עם שגרת הקורונה, עם היציאה מסגר, עם כניסה לסגר נוסף או כל בשורה אחרת שכנראה תגיע בהמשך, ולהצליח לאסוף את הכסף בנישה שלכם, בלי שום קשר לרמת הידע שלכם כרגע למשבר בנישה או כל גל שני. אז בואו תראה מה אני הולך להציע לכם, ותפרתי ממש הצעה מיוחדת לכם עבור השידור הזה. אני הולך לקחת קבוצה קטנה של בעלי עסקים למסע ממוקד של חודשיים, שבהם אנחנו הולכים לקחת אתכם, אני והצוות שלי יד ביד. אנחנו הולכים לבנות איתכם את כל המכונת שיווק המדויקת ביותר לביזנס שלכם, לתקופה הנוכחית, ולהכפיל את ההכנסות שלכם מפייסבוק בעסק תוך 90 יום, וראיתי לא מעט עסקים אפילו פחות. אוקיי? אז למי שמעניין, אני אשמח שתישארו איתי, אני רוצה להציג לכם ממש בכמה דקות, אני יודע שהזמן שלכם יקר, את התוכנית שלי. כמובן שאחרי זה, מי שירצה עוד לקבל עוד פרטים וכולי, תוכלו להשאיר טלפון פה בצ'אט, הצוות שלי יחזור אליכם לעוד פרטים, אני הולך לרוץ איתכם על זה ככה מהר. אז תכירו את תוכנית הליווי שלי, פייסבוק קליינט משין, אוקיי? זה הולך לעבוד ככה, בשמונה שבועות, כל שבוע, אני הולך לשלוח לכם שיעורים מיוחדים שמוקלטים, בהם אני הולך לשתף אתכם, בכל האסטרטגיות, הפעולות והשיטות שאני עובד איתן כבר מעל 8 שנים, שיצרו מעל 52 מיליון שקל הכנסות. אנחנו הולכים לבנות ביחד, שלב אחרי שלב, את תוכנית השיווק והפעולה המדויקת ביותר לעסק שלכם, המותאמת לכם ב-100% ולמצב הנוכחי. לעשות אפיון לעסק, לבנות את התוכנית האסטרטגית, לבנות את התשתיות, להעלות את הפרסום ולראות כסף בחשבון בנק שלכם. התוכנית בנויה משמונה מודולים, אני אעבור איתכם עליהם מהר. עוד פעם, מי שירצה יותר להיכנס לפנימה ולקבל יותר מידע, אז אתם מוזמנים לשאיר את הטלפון. בשבוע הראשון אנחנו הולכים לדבר על כל הסודות של הקידום האורגני בפייסבוק. בשבוע השני אנחנו הולכים לראות איך אנחנו עוזרים לכם להיכנס לתוך מנועי החיפוש של פייסבוק וגוגל, ממש לעלות במנועי החיפוש עם הזמן, ממש לקבל פרסום חינם. בשבוע השלישי אנחנו הולכים לראות טכניקות, איך כותבים פוסטים שהופכים להיות ויראליים בעמוד העסקי שלכם. אני הולך ממש לשתף אתכם בכל הטריקים הסודיים שלי. שבוע רביעי הוא שבוע קריטי, אנחנו הולכים להרוז מחדש את השיווק שלכם ולראות לכם איך אתם יוצרים בידול בשוק תחרותי, ממש הולכים לעשות MRI לביזנס שלכם, לעשות מחקרי לקוח, מחקרי שוק, מחקרי נישה, הכל אנחנו הולכים לעשות ביחד. בשבוע החמישי אנחנו הולכים לבנות את הלקוחות שלכם בתוך פייסבוק, ממש להיכנס לתוך המכרה זהב של פייסבוק ולראות איך אנחנו גם בונים אסטרטגיות מתקדמות לפרסום ממומן בעזרת אותם קהלים, אוקיי? חברים, פה נמצא הכסף של פייסבוק. בשבוע השישי אנחנו כבר הולכים לעלות לאוויר ולהיות עם פרסום ממומן, אנחנו הולכים לבנות ביחד פרסום ממומן מקידום של פוסט הכי פשוט ועד קמפיינים שמביאים בישירות למחירה, ואני הולך להראות לכם איך להיזהר ממלכודות הדבש שיש בדרך לפייסבוק, שאוכלות למפרסמים לפחות 60% מהתקציב שלהם. שבוע שביעי אתם הולכים לקבל ממש תוכניות עם תבניות נוסחאות לכתיבה שיווקית שמייצרת כסף. והשבוע השמיני, ברוכים הבאים למגרש של הגדולים. פה אנחנו הולכים לבנות ביחד את כל הדוחות שיכולות להכפיל לכם לפחות את ההכנסות. חברים, אני לא צריך אתכם יותר מחמש דקות ביום בזה, ואתם לא צריכים מתמטיקה יותר מרמה של ילד בכיתה ה'. בנוסף, אתם הולכים לקבל מנטור צמוד שהולך ללוות אתכם בכל התקופה הזאת, במסנג'ר, בוואטסאפ, במיילים, פלוס 5 שיחות אישיות במהלך התוכנית. תהיה לכם שיחת היכרות ובניית אסטרטגיה, יהיה לכם 4 שיחות שתוכלו ממש לעבור, לשתף חומרים, לבנות קמפיינים, את כל מה שאתם צריכים ואפילו להתחבר אליכם למחשב. גם אני זמין לכם, אוקיי? בנוסף למנטור, יש לכם גישה ישית אליי לחודשיים, גם למסנג'ר, גם למיילים, כמובן בגבול הטעם הטוב. בנוסף, בשנה הקרובה אתם הולכים לקבל 12 כרטיסי כניסה למפגשי אונליין איתי, בסדר? שידורים חיים כמו פה, רק ששם אנחנו ממש
פותחים מיקרופונים, עושים את הדברים ביחד, ל-12 מפגשים למשך שנה קדימה, אוקיי? ממש תוכלו לשתף איתי אסטרטגיות, כתיבה, פרסום, כל מה שאתם צריכים. בנוסף, אתם הולכים להיכנס לקבוצת קליינט משין, אוקיי? יש לנו קבוצת פייסבוק סגורה, יש שם מעל 250 כבר חברי מועדון ובעלי עסקים, שכולם מן הסתם בעלי עסקים. קבוצה מאוד מאוד חזקה, עדכונים שוטפים, מוטיבציות, שיתופי פעולה, רעיונות, כוח מטורף לכל בעל עסק, אני ממליץ ממש להיות בקבוצה כזאת. אז בתכלס, יש לכם פה הזדמנות חד פעמית לבנות יחד איתנו מכונה שהולכת להכפיל לכם את ההכנסות בטווח הקרוב. אז מי ששואל כבר מה המחיר, אז המחיר לפני הקורונה תומחר ב-8,970, אבל זה ממש לא מה שאתם הולכים לשלם היום, בעיקר בגלל התקופה הנוכחית. החלטתי לאפשר לבעלי עסקים שזיהו את האפשרות, אוקיי, להיכנס במחיר קורונה מקובץ של 12 תשלומים כלילים, שימו לב, של 471 ש"ח בחודש, בסך הכל, כולל כל מעטפת הליווי שראיתם, כולל מע"מ, זאת אומרת, יש לכם פה גם הוצאה מוכרת, הורידו מזה עוד 17, ובמיוחד לשידור של היום, אני הולך לתת לכם עוד שני בונוסים. בונוס ראשון, מי שמצטרף אלינו הולך לקבל כרטיס כניסה לסדנת כתיבה שיווקית יחד איתי של 5 שעות. אנחנו ממש הולכים לשבת עם חוברות עבודה, לפתוח לפטופים ולארוז מחדש את העטיפה השיווקית שלכם. אתם הולכים לצאת משם, חברים, יודעים לכתוב כתיבה שיווקית. אם זה פוסטים, דפי נחיתה, באתר שלכם, מיילים, כל מה שאתם צריכים הולך להיות לכם פה. בנוסף, אתם מקבלים ממני היום קופון של 1,000 ש"ח הנחה, בגלל שאתם נמצאים פה כרגע בשידור. ככה שלמעשה, המחיר שלכם להיום הוא 387 שקלים לחודש, אוקיי, 12 תשלומים, במקום 471, עוד פעם, כולל כל הבונוסים, והמחירים כוללים מע"מ. חברים, מי שעדיין לא סגור על ההצעה, בסדר? רשמתי לכם פה, תלחצו על הקישור, אבל אתם יודעים מה, בואו אני אשתף אתכם פה רגע בקישור, שיהיה לכם אותו בצ'אט. איפה הקישור שלנו? הנה אני שם לכם פה איפה הצ'אט שלנו, הנה הצ'אט שלנו. שם לכם פה קישור, אוקיי? מי שרוצה יכול ללחוץ על הקישור, להשאיר את הפרטים שלו, הצוות שלי נשמח מאוד לחזור אליכם, לקבל כמובן את כל המידע, כי פה אני באמת משתדל לרוץ, כי אתם באמצע יום עבודה, גם אנחנו באמצע יום עבודה, אני שומר לכם כמובן את כל הבונוסים שלכם, בסדר? אז בואו ככה נעשה איזשהו קלוז'ר לפני שאנחנו ניפרד, ומי שירצה עוד לשאול שאלות, אז כמובן אפשר גם לדבר עוד בטלפון. אז יש לכם פה את התוכנית המלאה שלנו, קורס דיגיטלי, 8 שבועות, מפוצץ בחומר, מעל 14 שעות הדרכה, מנטור אישי צמוד, התייעצות אישית איתי, שידורי לייבים שנה קדימה, חברות לכל החיים בקבוצת הפייסבוק, זאת אומרת גם עוד שנתיים אנחנו ביחד, אנחנו מלווים אתכם לשאלות, אוקיי? כרטיס כניסה למפגש הפיזי, לכתיבה שיווקית, וקוד הטבה של 1,000 שקלים להיום בשידור. אוקיי? אז חברים, קודם כל תודה רבה, אני מקווה מאוד שלקחתם לא מעט דברים פה, מאוד מאוד חשובים, בעיקר לתקופה הזאת, בסדר? אני מניח שאת המצגת הזאת גם ישלחו לכם אותה מן הסתם, אז מי שרוצה לתאם איתנו שיחה, יכול כבר עכשיו להשאיר את הטלפון שלו, מי שרוצה דרך הקישור שם יכול להשאיר פרטים וכבר היום להצטרף, יהיה לכם שם כבר דף הצטרפות, הקוד קופון שלכם הוא קורונה 1000, מעניין איפה הבאתי את המילה קורונה 1000. זהו חברים, היה כיף, אני מקווה ככה שהספקנו לעבור על כמה דברים שלקחתם, כמה שיותר מידע, אם יש לכם את זה מוקלט תוכלו לעבור על זה שוב פעם מוקלט. זהו, אנחנו ככה נמצא איתכם פה, אם מישהו עוד רוצה לשאול שאלות, מישהו רוצה עוד ככה להתעניין בדברים, להתעניין בתוכנית, וזהו, תודה חברים, ומאחל לכם בהצלחה. אנחנו נשמח כמובן, כל מי שיצטרף אלינו למסע הזה, הולך לעבור מסע, קודם כל מאוד מאוד חשוב, הוא כבר לא יצטרך מן סתם לעזר בכל מיני משווקים חיצוניים, אלא הכל יהיה אין-אוס, אין בעיה להכשיר עובד, שותף וכו' וכו'. ויאללה, שיהיה המון המון בהצלחה חברים, ושיהיה המשך יום טוב. תודה רבה לך אורן על הרצאה באמת באמת מרתקת ומעניינת.
חברים יקרים, ההרצאה תעלה בהמשך היום, גם לעמוד היוטיוב שלנו, גם לרשתות החברתיות. אפשר להמשיך ולהסתכל בה ולצפות מכל מקום שתרצו. תודה רבה, אורן.